רנסנס הגיימינג בקולנוע בעיצומו, Uncharted, Mario, Last of Us, Fallout, Arcane, Cyberpunk, Castlevania, ועכשיו Borderlands? תראו, העניינים התהפכו, פעם אדפטציות של משחקים היה דבר מביך. Mother. You're alive. Too bad, you will die. אבל היום אדפטציות של משחקים מוכיחות את עצמן. אני שמח. אז יצא טריילר של בורדרלנדס ואני באיחור, כהרגלי. כלום לא השתנה מאז התיכון. You're late again. וזה נראה שהם באו לעשות כיף. באו לתת לנו בדיוק את חוויית הבורדרלנדס שאנחנו רוצים. למי שלא מכיר את המשחק, לא כמו סטטיק, שגם צופה בי וגם משחק בורדרלנדס. למי שלא מכיר את המשחק, בואו נחזור אחורה בזמן. אחורה בזמן. אחורה בזמן. למי שלא מכיר, בורדרלנדס הראשון יצא ב-2009. זה היה משחק FPS, סטייל פולאוט, שמסתובבים בעולם פוסט-אפוקליפטי, אבל הדגש היה יותר על להשיג נשקים ולוטים ולהרוג כמה שיותר פסיכופטים. בהתחלה היה לו מראה מאוד גנרי, ואז שינו אותו לסטייל קומיקס צבעוני, והוא התקבל באהבה. בורדרלנדס 2-3 כבר הפך לתופעה חברתית, והכניס לחברת גירבוקס ארגזים של כסף. הפורמולה, כיף, אקשן, צחוקים, דמויות מטורפות שנראות כמו שמאלניות מאוניברסיטת קולומביה, בלי סוף נשקים, כאילו באמת, בלי סוף. יש AI שמייצר אלפי סוגי נשקים שונים, וזה שהוא משחק קו-אופ שאפשר לשחק עם חברים. וזאת הסיבה שאני מאוד מבסוט על הטריילר הזה של הסרט, כי הוא לוחד את הווייב הזה של החבר'ה והצבעוניות והכיף. מזכיר קצת Guardians of the Galaxy? ג'ט בלק הוא קלאפ-טראפ, לראות אתכם אומרים את זה 3 פעמים ברצף. בקיצור, הטריילר נראה מלא אקשן, צחוקים, בונדינג, חבר'ה, והכי חשוב, גאנט. Lots of guns. זה כל מה שאני רוצה מסרט בורדרלנדס. הבמאי של הסרט הוא אילי רף, שעשה אגב עצומה עם עוד קומיקאים וקרא לשחרור החטופים. We are motherfucking with you. רק אומר שהוא משלנו. הוא גם היה היודנבר בממזרים חסרי כבוד. יש שינויים שקצת חירפנו את האינטרנט ויש תלונות על הדמויות. Before we get to reacting to that like button, subscribe. Before we get to reacting, subscribe. ככה זה מעריצים. מעריצים תשנו להם דבר קטן, הם כזה, לא, אתה לא נאמן למקור. מהר, תשחררו. בורדרלנדס זה משחק כיפי וצחוקים וסבבה, אבל בואו, כמו הרבה משחקים, המפתחים שמים דגש קודם כל על הגיימפליי ורק אחר כך על העלילה. וכשעושים אדפטציה ממשחק לסרט ובסרט, אין את המשחקיות, אז צריך לעשות כמה שינויים לתסריט ולדמויות, מן הסתם. למרות שאתם יודעים, מין זה לא סתם. את הגיבורה לילת, בת 25, עשו מבוגרת בפער עם השחקנית קייט בלנשט, אחות של תור, זוכרים? לדעתי זה עובד בנה, למרות שכמות הבוטוקס בא לי לעשות לה ברקדנס על הפנים. רולנד, שהיה יותר מתאים שישחק אותו אידריס אלבה, אז משחק אותו קווין הארט, שהוא גמד ומצחיק. קבלו, הוא בגובה של טייני פאקינג טינה, והיא מתכופפת. אבל למי אכפת מהמקור? באדפטציות עושים שינויים. אתם חושבים שיש משהו אחד שגדלתם עליו שקשור למקור? במקור, בת הים הקטנה לא ויתרה על הקול שלה, המכשפה חתכה לה את הלשון, ובסוף היא הפכה לדבר הזה, לדוביגל. בשלגיה, המכשפה רעה נענשת על ידי הנסיך עם נעליים שהוא שם לה בפנים סכינים והיא הייתה צריכה לרקוד עד המוות. הרקולס היה פסיכופת. האחיות של סינדרלה חתכו את האצבעות בשביל להיכנס לנעל. גולדיגריות! יש לי תלונה אחת, שגורמים לי להסתכל על ציץ קלה של בת 65. קורס יו, אקווה סקאר! אגב, אתם מזהים אותו? הקומיקאי, הדביל הזה? אני בשוק שהוא קיבל תפקיד, אני כל הזמן רואה את השטויות שלו, מכירים את הקטע הזה? Some societies like Koreans, they might have a god complex, but they don't have a history of oppression. Are you fucking out of your mind? Yeah, what the fuck? What do you mean? You don't think Asians had fucking, they didn't oppress? Koreans didn't have slaves. We didn't fly. Did Koreans have slaves? Carlos. I want to read it, all right? Read it out loud, you piece of shit. Get close. All right. Korea had the longest unbroken chain of slavery of any society in history. Holy shit! You guys are fucking scumbags. בכל אופן, אני מזמין אתכם, בלבלייב השמלמלייב, לבוא לראות את הסרט בפרימיירה חגיגית ב-5/8, פלנט ראשון לסיון. אני אעלה בימים הקרובים טיקטוק או ריל שאני אחלק שם כרטיסים למגיבים, אז שמרו על ערנות. מזכיר לכולם שפתחתי בית ספר חדש עובר מסך אקדמי, ויש שאלות שחוזרות על עצמם, כמו לאיזה גיל? אז הבית ספר פתוח לכל הגילאים, כאילו אתם צריכים לדעת לקרוא ולכתוב, ואיך הקורס בנוי. אלו פרקים שעולים לאתר שלכם, יש גישה אליו, ותמיד אפשר לחזור ולראות אותם. תמיד.
אז בורדרלנדס, מה חשבתם? מה אומרים? ואיך זה שעדיין אין סדרה או סרט של פורטנייט? מוזר! וואו, זה היה נורא, אה? אני גאה בי. אוהב אתכם! נשתמע.